אין לך מושג כמה אני אוהב אותך. האמת שהייתי מציע לך נישואין. אבל... אז למה אתה לא מציע? מה יש לי להציע? אבא שלי פשט את הרגל, אמא שלי בחורות, לי אין עבודה, לא למדתי כלום, יש לי בעיות בריאות. זה 1728 נקודות. אתה עונה לקריטריונים של הזכאים למשכנתא המוגדלת של משרד השיכון? אוי! יש מוצא, שלום. מי יודע מי צופה בנו עכשיו בכלל? לדעתי רובכם נמצאים באיזשהו מקום אי שם בין פלמה למיורקה. חשבתי שיש לפחות צדיק אחד בסדומה, אבל כשציצלנו לשם הסתבר שגם הצדיק יצא לחופשה. אז אתם בכלל לא פה, אבל אתם מקליטים אותנו. ערב טוב לכם, מכשירי וידאו יקרים. איך הראש שלכם? אם אתם מקליטים אותנו, זה עוד לא אומר שתראו את התוכנית, כי אני יודע איך זה. כשתחזרו, תגידו לו, בוער, אפשר לראות את מוצא, שכם בהזדמנות אחרת, כי התוכנית הרי מוקלטת, אבל אתם לא יודעים שבינתיים הילדים שלכם הקליטו על מוצא של דביבוני היער הירוק. זאת אומרת שאף פעם לא תראו את התוכנית הזאת. אז משמע, אנחנו עובדים. אם יש מישהו ביניכם שצופה בנו ברגע זה, שיתקשר אליי. אנחנו יותר מאוחר... יש מזה טעם, כאילו, והוציאו מזה את הפרחים לפני רגע. אנחנו יותר הנה הווזה שלי. כן. לא. אני נשמע לך כמו נערת ליווי. סליחה. דווקא חבל, כי התכוונו לשתף אתכם במסיבה שאנחנו עורכים כאן הערב לכבוד התוכנית האחרונה בעונה הזו של מוצא אשי. מנואל. כן. אתה התחלת להזמין אנשים? כן, כן, אבל יש בעיה גדולה. מה קורה? אתה אמרת לי להזמין רק אנשים שלא השמיצו אותנו השנה. בוודאי, זה טבעי. בסדר, אז מצאתי אחד בבני ברק. אחד? כן, שאין לו טלוויזיה. אבל הוא אמר שהוא לא מוכן לבוא, שהתוכנית שלנו זה חילול של המוצאי שבת. טוב, עזוב, אל תבדוק בציציות של אנשים. תזמין ככה... תזמין אנשים חשובים. בסדר, אני אזמין. והכי חשוב, שתקפיד שיהיה אוכל בסדר. שמע, עשיתי אוכל, משהו שאנשים לא ישכחו אותו. מה הכנת? אני הכנתי סחוג תימני ברוטב של חריימה טריפוליטאי. זה אוכל זה? כן, ומסביב הכל זה קארי הודי. מה? זה ייתן לאנשים קצב. הדבר הזה ירוצו 3 שבועות בשביל להתקרר. טוב, אמנואל, תעזוב עכשיו הכל ותתחיל לעשות את זה. אז תעזוב לי להתחיל. תעזוב מיד הכל אתה יודע אם פה זה מטבע חוץ? לא, אני לא יודע, אין לי מושג. סליחה, כאן זה מטבע חוץ? כאן זה עו"ש ותוכניות חיסכון, זה למעלה. תודה. כן, אדוני, מספר חשבון, בבקשה. לא, לא, הזקן הזה לפניי, תעבור אותי, בבקשה. מה אתה מחלק לי תארים, אדוני? רציתי לגמור את העניינים שלך וגמרנו. מה אתה מחלק לי תארים? אני לא מחלק, פשוט תעבור אותי, זה... אדוני, אני אומר, בחוצ'ק, אני אומר, תגמור את העניינים שלך בגלל אנשים שכמוך, המדינה הזאת נראית כמו שהיא נראית. סליחה, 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 סליחה. אני מבקש לא לריב כאן בבנק. לא לריב כאן, מה המספר חשבון שלך? לא, אין לי חשבון, אני באתי בגלל ה... פתיחת חשבון חדש. לא, אני באתי בגלל ה... משכנתה. לא, בגלל ה... הלוואה. לא, אני באתי בגלל ה... מטבע זר. לא, באתי בגלל ה... למה באת? בגלל המזגן. נורא חם בחוץ עכשיו, אפשר למות. אז הנה הוא שוב, משה יפגי. שוב לא, אני אומר שוב, כי שוב לא מגולח. אחרי שהיית קצת מגולח בשורו, בתור אשר, האינטלקטואל, החמוש במשקפיים. קוקי? כן. אני יכולה לשאול אותך שאלה אינטימית? בוודאי. למה לחשת כל הזמן חדווה חדווה כשלי קוראים נורית? אני? לחשתי חדווה? מעניין. זאת דודה שהתקשרה אליי לפני שעה. אבל אמרת לי שאין לך דודים ודודות. כן, זאת לא הדודה שלי, לה יש את האחיינים שלה. ואני יכול לשאול אותך שאלה אישית? מי זה שאול שלחש לי כל הזמן? זה אחד האחיינים של חדווה. בוריס. שלום, אדגר. יופי שבאת לכאן. סוף כל סוף מישהו הגיע. תדע שהזמנתם אותי. אתה ממש, גם כובע חדש. למה? כובע. למה הכל? זה כן, כן, כמו כל בדיחות של תוכנית שלכם. לא, היום אל תתחיל בביקורת. לא, אין לי שום ביקורת, להפך, אני רוצה להגיד לך, מר אתגר, שתוכנית שלכם בזמן האחרון השתנתה לטובה. זה טוב לשמוע? כן, תוכנית שלכם במשך כל שנים הייתה סתם גרועה. עכשיו היא גרועה באופן פנומנלי, שהיא איכותית בגריות שלה. אתם צריכים להיכנס לגינס, ממש לגינס. ברוסיה אין תוכניות יותר טובות? תראה, ברוסיה תוכנית כמו זה, זה מוציא מחוץ לחוק. ברוסיה,
אתה מגזים. לא, אני לא מגזים. זה תוכנית, זה משהו. ברוסיה, תוכנית כזאת, זה אי אפשר. אני מקליט תוכניות שלכם. אני מקליט כדי להאמין שמה שאני רואה, זה באמת, אני צוות את עצמי שדבר כזה אפשר על מסך לסבול. אתה צריך להגיד תדה. תאמין כל בוקר, מר אתגר, תדה. דרך אגב, איך אומרים תדה בעברית? תדה. כמו ברוסית, תראה, יש מילים לפעמים שמתנגש. תדה, תדה. תדה שתוכנית כזאת בישראל ולא ברוסיה. ברוסיה מחסלים אתכם עם טנקים. לא היום. היום ברוסיה מתחילה דמוקרטיה, אתה יודע. דמוקרטיה, כן, לא אנרכיה. טוב, אנחנו בנסיבות משמחות, בסך הכל זאת מסיבה שלנו. אז בוא נעבור למשהו משמח יותר. כן, מסיבה. אנחנו עושים מסיבה? אתה יודע שגם ברוסיה, אנחנו פעם סיימנו תוכנית, רצינו לעשות מסיבה, אמרו, תחכו בתור. גם במסיבות צריך לחכות בתור ברוסיה? ברוסיה יש תור לכל דבר. הנה חבר שלי, חבר טוב שלי, קוראים אותו אברהם, לא חשוב. הוא, חבר שלי, נידון למוות. והיה צריך להוציא אותו להורג. הוא עכשיו כל חיים שלו מחכה בתור להוצאה להורג. אתה עובד בחצפה כזאת. טוב, בוריס, אנחנו נתקדם קצת במסיבה שלנו. כן, כן. אני רוצה להגיד דבר אחד, אחרון, אם אפשר, ברשותך. תוכנית שלכם נותנת תקווה לכל אזור. לכל אזור שלנו. אם תוכנית כזה מוציאים לחופש, אם תוכנית כזה מוציאים לחופש, יש עוד סיכוי לשלום. זה ממש נס. אני חשבתי שזה בוץ. כמה סוכר? טוב, מה אני אספר לך? הילדים בבית משתוללים. המצב לא מי יודע מה. כמה ילדים יש לך? שניים. שניים? כן. אמרתי לאשתי שילמדו משהו. מה, אתה יודע, התעודה של הגדול לא הייתה... לא נורא, לא נורא. מה הממוצע? חמש. חמש? הלכנו לשלושה מורים פרטיים. 50 שקל כל אחד. 3.50. טוב, תראה, הסבתא הבטיחה שהיא תעזור. לא, לא, אבל כמה הסבתא? 83. 83? רכב שמספרו 253-350-83. אגב, הסבא, בעלה של הסבתא, כן. הוא עוד מהסקונה של מפאי, אתה יודע. אופל הסקונה, חנייה שלא כחוק לפי סעיף... בקיצור, הלכתי למורה של חטא שלישית. עבירה על סעיף חטא 3 לפי חוק עזר עירוני. אמרתי לה, מה יהיה? מה יהיה? יהיה אוטו. מה יהיה אוטו? הצטרף גם אתה למשחק הגדול של עיריית תל אביב וגלה את מכונית הדוח. זה המשפחה משנה שעברה. תביאי לי כוס מים מהר. שלום. אני מצטער, אין מקום, הכל פוקט בולט. הזמנו! הם הזמינו? מה לעשות? טוב, אבל יש לנו מבצע של ביטולים. בטל ואל תשלם. לא, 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 לא. אנחנו רוצים את המלון שלכם, למה יש לכם את המגבות הכי יפות. יש לך חוש הומור, משהו? אז כמה אתם? אנחנו רק שניים, אני והבן. חופשה של גברים. מה זה? זה הילד, מתחלף לו הכל. טוב, אז תתני להם את ה... חדר 8-9-7. לא את הרגל! תוציא את הראש. מה זה? אתם השתגעתם שלושה ימים בתוך מזוודה? בשביל שתתרגלי. בסדר, בסדר. תוציא את הראש. למה עשית קוקיות? אמרתי לך לא לעשות קוקיות. בסדר. תפסיק לקפוץ על המיטה! בסדר, אבא, יש פה טלוויזיה. אל תבזבז אותה, אולי עוד ניקח אותה. מתי אנחנו עם ארוחת בוקר? די כבר כל הזמן עם ארוחת בוקר הזאת, אנחנו באנו בשביל לעבוד, אתה לא קולט. נכון מאוד, סבתא, תפרת להם את הכיסים? תפרתי. תפרו כיסים לי בבית. די כבר! התאפה! טוב, נו, די, תשמע, אתה לוקח את הסכום ואת הצלחות, סבתא לוקחת לחמניות. בשום פנים ואופן, אני אפילו בתקופת הצנע שהייתי מאוד רעבה, לא גנבתי אוכל. חייך, סבתא. כן, בחיי, פשוט לא היה ממי. איבד טלפון. מה, שמתי במזוודה. כבר, אמרתי לך רק שנצא, אני אומר לך. תביא את הטלפון. הלו, רום סלפינג? סלפינג, סרבוס. סטואט, מלמד אותי עכשיו. אני רוצה סנדוויצ'ים ושתייה. מה קרה לך? אתה יודע כמה זה יקר? איזה חדר הלכנו? 29. סבתי. ותרשמי את זה על חדר 92.
חדר 92. בסדר. לא נצטרך את הטלפון יותר, 100%. אבא, כמה כוכבים המלון הזה? 5. כשנעזוב, נשארו 2. כן, הם התעקשו לעשות את הצ'קאוט בחצות. אלא מה? הכנת הכל? טיפלת בחדר? כן, בשיטת מה שנלקח בכוח, יוחזר בכוח. תפסיקי לקפוץ על המזרון! את ואחי הרסתם אותו! אני לא נוגעת בכלום. בסדר, שבי ואל תפרי. מה, הולכים? הולכים, זזים קדימה, מהר, לקח את הקרים, לקח את הקרים. בואי, קטנה, בואי! חבר! קחי את הבגבות! מה זה, קשור? קשור! קחי את הבגבות! זה קשור, הסדין? קשור את הסדין? את הסבוניה מהטואלט. אבא, זה קשור! תיקח את המנורה. הדביקו את המנורה! אני כל הזמן אמרתי לכם, אין טעם להגיע למלון שהיינו בו בשנה שעברה. המלון הזה, אני לא תדעי לקחת כלום. גנבים! יאללה, בואו נלך וזה. כנסו למזוודות, כנסי. יאללה, סבתא. מה זה? אני נדבקתי לכיסא, אני לא יכולה לזוז. מה זה? בכל זאת יש כמה דברים טובים במלון הזה. מי זה השכנים האלה? תמיד. ועכשיו יש לי הפתעה בשבילכם. יהל. כן. שלום לכם, חבי. את נראית זוהרת היום. אתה מביך אותי. אני רוצה להגיד לך שאני כל כך כל כך נרגשת להיות פה איתך היום. אני יודע שגם אנחנו, זה פשוט תענוג לראות אותך כאן אצלנו בפעם. תודה רבה, אני חייבת לומר לך, אברהם, שהתוכנית מוצא של הניות העתיד, זוהי תוכנית הומור צברית, שנונה והוקצנית, זוהי תוכנית הנינה ברמה גבוהה, תרבותית ביותר. ואגב, אני מקבלת המון מחמאות על הקטע שלי. אגב, הקטע שלך, איכן יוסף? יוסף! ובכן, יוסף ואנוכי, אנחנו החליטותנו לכבוד התוכנית החגיגית הלזו, אנחנו החליטותנו להכין מופע ססגוני הורקולי. מה את אומרת? מיד, בעוד שניות מעטות, ייכנס לחדר יוסף, ובידו לפיד בוהר, ועליו האותיות מוצש, בוהרות בלהבה! יוסף! הש! יוסף, אני הסברתי לך אלפי פעמים, רק שאני אומרת הש להדליק את הגפור ולא לפני לכם. למה אתה תמיד הורס לי? למה אני צריכה להתבייש בפני אברהם? בבקשה, מה? למה תמיד היחסים אליכם כל כך מתוחים? אולי הפעם אפשר... מתוחים אמרת? טעות בידך. היחסים ביני לבין יוסף הם יחסי הרמוניה והאהבה, יחסי ידידות נפלאים. ראינה, יוסף, לטף אותי. עיניך הרואות, איזו אהבה. שלום. המספר של הפקולטה לפיזיקה ולמתמטיקה הוחלף. נא הוסף את הספרה 5. הכפל בספרה השנייה, חלק ב7. הוצא שורש מרובע. העלה בחזקת 3, הוסף 5, חלק ב72.234. הוצא לוגריתמוס, ומהלוגריתמוס הוצא את הדיפרנציאלי. תודה שחייגת אלינו. או, ינקו, סמי ינקו. כן, איזה הפתעה. מה שלום? אתה הגעת למסיבה שלנו. כן, שמעתי מסיבה, אמרתי, אני מוכרח לבוא. אתה באת ככה דעת עצמך? כן, כן. מה זה? זה פטנט בשביל המסיבה, תראה, זה מכשיר מיוחד. מפה אתה מכניס, לא, קודם כל, מפה אתה מכניס שקל, מפה יוצא מיץ. מצד שני, אם מפה אתה מכניס מיץ, מפה יוצא 2 שקל. מה זה? אתה לא הגידי, אה? פנטסטי, ומה זה הדבר הזה? זה בשביל החופש, הבאתי לך ולחבר'ה. בשביל החופש? זה בשביל האמא של המדוזה, תראה. אה, שאם נלך לים. הם הולכים לים, זה עושה קול של מדוזה. אתה נכנס בפנים המים, תקשיב, לא, לא, זה... המדוזה שומע קול ידידותי, לא עושה לך כלום. קול
טוב ויפה, רק דבר אחד פה לא בסדר. כן. מדוזה לא עושה שום צליל. נכון, גם הקופסה הזה לא. זה עובד על אותו עיקרון של שקט, דממה. אתה הבין את זה? טוב. טוב, חבר'ה, אני לא אפריע לכם להתראות עם המסיבה ולהיזהר ממקס הנאסה. זה לא בעיות, מקס הנאסה. ותראה, ניפגש כמו אומרים בין הסמיכות, בסמכות. כן, נו, אני מכיר אותו אחד על השני שנים, אחד את השנים. איפה היציאה? יומיים לא היה לי יציאה כבר. נורית, אני רוצה לשאול אותך משהו, אבל... אבל את לא חייבת לענות לי. יאללה, קאט דה בולשיט, נמאס כבר. איך את יודעת מה אני רוצה לשאול אותך? מה, איך אני יודעת מה אתה רוצה? זה ברור, אתה רוצה לשאול לחייו, להגיד שאני אישה הכי מקסימה שהייתה לך, ושמעולם לא הכרת כמוד, ושאתה מת להיות איתי, ושלא חווית חוויה אילאית כזאת בעולם. יאללה, כולכם אותו דבר, קבט האור, נלך לשון, אוקיי? דווקא לא, אני רוצה לשאול אותך משהו אחר, אבל... את לא חייבת לענות לי. נורית. מה אתה רוצה לשאול? את לא חייבת לענות לא, לי. לא, לא, תשאל. תגידי, נורית, מה את חושבת? אסד באמת רוצה שלום או זה סתם תרגיל? הוא סימן באות שהעולם עומד לצאת לנופש מוצא שורזת את הפקלאות כן גם מוצא שצאת סוף סוף לחופש נחזור לכאן עם כמה שינויים עם שיגעון של קצב ושל מתח אולי נחליף את כל השחקנים וגם את המנחה נחליף נו בידה רק חופשה קצרה לא יעזור מוצא שיוצאת קצת כוח לאזור ועוד נשוב כפי שהובטח, רוצה שתכבוש את המסך. אל תדאגו, אנחנו נחזור. לה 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 לה. חלפה עונה, חלפו אביב וסתיו, אבל מוצא שכמו דבר קבוע. אולי נזכה גם בתפוח הזהב ונשדר בכל יום בשבוע. כאן עוד תראו מוצא של החדשות, מוצש האש מוצש מוקד שואלת מוצש הספורט מוצש בין הכיסאות מוצש פסוקו וגם מוצש שושלת רק חופשה קצרה לא יעזור מוצש יוצאת קצת כוח לאזור ועוד נשוב כפי שהובטח מוצש תכבוש את המסע אל תדאגו אנחנו נחזור גם לך יעל. שלום אתגר, שלום לכל הצוות. שלום לך סבתא ואימנואל. אם לא נצא, תברח אז הרכבת. מוצא שתמיד תהיה בעניינים, גם בחופשה פה נעבוד בפרך. ואם שנית דושמץ בעיתונים, סימנו שעלינו על הדרך. רק חופשה קצרה לא יעזור. מוצא שיוצא קצת כוח לאזור. ועוד נשוב כפי שהובטח, מוצא שתכבוש את המסע. אל תדאגו, אנחנו נחזור. זהו, עכשיו באמת נגמרו לנו כבר כל השירים, כל הרעיונות וכל הבדיחות. מוצא שיוצאת לחופשה לא ארוכה מדי, חודשיים בערך. אנחנו נשוב אליכם אחרי פריחת החצבים ואחרי היורה. אני יודע שיהיה כאן מצחיק גם מלעדינו, אבל אני מקווה שיהיה עוד יותר מצחיק כשנשוב. להתראות. כנראה שעושים לי מסיבת הפתעה. היום החלטתי שהגיע הזמן לקרוא פארק על שמנו. רעיון מוצלח. כן, הלכתי עם הנכד היום לטייל. היינו בפארק המים, בפארק הירקון, בפארק לאומי, בלונה פארק. אז הגיע הזמן שיקראו גם פארק על שמנו. ואיזה שם יהיה לפארק? פארקינסון. אה! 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 אה!
עבודה קטנה.